שלום לכולם, אני שמח לארח את אינה לשרשרת ריפוי בפרויקט סיפור 555. דוקטור אינה בר היא חוקרת תהליכים ביולוגיים בתחום האנטי-אייג'ינג ומאמנת לשינוי הרגלי בריאות. כמו כן, אינה מציעה מעטפת מדעית למאמנים ואנשי טיפול על ידי הסבר פשוט של המדע שמאחורי שיטות הריפוי. אז אינה, שלום רב, אני אשמח שתספרי לנו טיפה על עצמך ועל מה שאת עושה. אז תודה רבה רמי, ואני מאוד שמחה להתארח בפרויקט ובמיוחד בשרשרת הריפוי. בהמשך אני אספר קצת יותר פרטים על הקשר שלי לריפוי ולמה זה כל כך מרגש אותי, אבל אני רוצה להתחיל מזה שכחוקרת, ובמיוחד בשנים שחקרתי את תחום האנטי-אייג'ינג, המסקנה העיקרית של המחקר שלנו הייתה שאין גלולת פלא לאנטי-אייג'ינג, למרות שפעם חשבו שזה מה שיוכלו לעשות, והאנטי-אייג'ינג אמיתי זה בעצם אורח חיים בריאים לאורך כמה שיותר זמן. וכדי להגיע לזה, הדרך הכי יעילה להגיע לזה זה התאמה של ההרגלים של אורח חיים, שזה בעצם ההרגלים, אינדיבידואלי לסיטואציה ולמשאבים שיש לכל אחד. למשל, בדרך כלל אנשים נזכרים בזה שהגיל מגיע בסביבות גיל 40, וכל אחד מאיתנו מגיע לנקודה הזאת גם כשהמטען הגנטי שלנו שונה, וגם כשהעברנו את 40 השנים האלה בצורה שונה. אחד היה ספורטאי, אחד ישב במשרד. האנשים האלה יש להם צרכים שונים, ויש להם כושר שונה, וגם השאיפות שלהם שונות. אחד רוצה רק לעלות את 6 קומות ברגל, והשני רוצה להיות מוכן לרוץ חצי מרתון ומרתון. וזה בריא, זה רוצה להיות בריא וזה רוצה להיות בריא. ובעצם הריפוי האמיתי הוא בהתאמה אינדיבידואלית של מה שאנחנו רוצים לעשות ומה שאנחנו יכולים לעשות. וזה האנטי-אייג'ינג האמיתי. מי שיחיה חיים יותר בריאים זה מי שידע להקשיב כמה שיותר לגוף שלו ולהתאים את מה שהוא עושה למה שעושה לו טוב. כל מערכת ביולוגית עובדת בעזרת משוב. אנחנו רצים, אנחנו יודעים מתי אנחנו מתעייפים. אז גם כשאנחנו מרגישים איזשהו שינוי, אנחנו רגילים לעלות 4 קומות והכל היה בסדר, ועכשיו אנחנו עייפים. מבחינה בריאותית אנחנו עדיין בריאים, אנחנו בסדר. מבחינת המערכת הרפואית אין לנו מחלה. והדרך שלנו לדעת מה קרה זה בדרך כלל על ידי החקר של מה השתנה אצלנו. לאורך השנים המערכות שלנו עוברות שינויים. למשל, אם אנחנו מדברים על נשים בגיל המעבר, כולם יודעים רמת ההורמונים משתנה. פחות יודעים שאותם הורמונים שמשתנים בגיל המעבר משפיעים על כל תחומי הגוף וגם תחומי החיים. אם אנחנו מדברים על תסמינים של גיל המעבר, אז זה לא רק מה שאנחנו מכירים כמו גלי חום ודברים כאלה. המצבי רוח זה גם תוצאה של אותם הורמונים שירדו והם משפיעים על מערכת העצבים, על מערכת החיסונית, ולכן הריפוי הכי יעיל שאפשר לחשוב עליו זה כשאנחנו מסתכלים על כל המערכת ביחד. ושיטת החקר שאני אפרט עליה בהמשך היא מתחילה מזה שאנחנו מאפיינים את כל תחומי החיים של הבן אדם שמגיע אליי. בדרך כלל למשל אם זאת אישה בגיל המעבר, היא מגיעה כי היא עלתה במשקל והיא ניסתה לעשות דיאטות וזה לא עובד. ואז אנחנו מתחילים לחקור, רגע, אבל האם שינית משהו בתזונה שלך? או לא שיניתי שום דבר. האם היו שינויים אחרים? היו לך ילדים קטנים, היית רגילה לאסוף אותם מהמסגרות, לא ישנת בלילות, עכשיו את ישנה יותר טוב? לפעמים כן ולפעמים לא.
ואז או שאנחנו מגיעים למצב שהיא צריכה לפנות לרופא כי עולים על איזשהו משהו רפואי, או שאנחנו מגיעים למצב שיש הרגלים שהיא יכולה לשנות. היא פשוט הייתה רגילה לרוץ על ידי ילדים קטנים, ועכשיו יש לה זמן והיא לא יודעת מה לעשות עם זה, ואז זה משפיע גם על מצב הרוח, גם על התקשורת שלה עם הסביבה, וזה מקיש על המצב הבריאותי. אז זה בגדול, ואני אשמח עוד מעט לפרט על זה בצורה יותר מסודרת. נשמע מעניין מאוד, אינה. את פוגשת לפעמים במטופלים שבאים אלייך הרגלים שהם די אוניברסליים לכולם, שכולם, או ממש הרוב צריכים לעבוד עליהם?